גייז, מה קורה? אז אני החלטתי שבעקבות זה שכולנו תקועים בבתים שלנו, אני הולכת ממש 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 לנסות לגרום לכם לחייך קצת, ואולי לבדר אתכם טיפה, אולי ללמד אתכם טיפה, ובמהלך כל התקופה הזו שאנחנו תקועים בבית, בגלל הקורונה וירוס, אני הולכת לנסות לייצר כמה שיותר תוכן לערוץ. זאת אומרת שאני ממש הולכת לנסות לייצר סרטון כל יום. אני לא רוצה להבטיח, כי גם אני תקועה בבית עם 4 ילדים כאן, אז זה הולך להיות לא פשוט ודי מאתגר, אבל אמרתי שאני חייבת לנסות לייצר כמה שיותר תוכן בתקופה הזאת בשבילכם. אני יודע שהרבה אנשים כאילו מבועסים ומשעמם ואין לימודים ואין עבודה. So we are in this together. אז היום חשבתי שאני הולכת לנסות יחד איתכם בפעם הראשונה איזשהו טריק איפור שאני רואה הרבה לאחרונה רץ כזה באינסטגרם. נכון, יש כל מיני סרטונים ויראליים כאלה של כל מיני טריקים לאיפור. זה אמור להיות דרך ממש ממש מהירה וקלה לעשות גבות. אז אנחנו ננסה את זה היום ביחד, כי אני קצת סקפטית לגבי כמה זה יכול לעבוד טוב. אם מעניין אתכם לדעת מה קורה פה, חזרתי לקחת גלולות וזה עושה לי כל מיני דברים הורמונליים בגוף, וזה ממש לא מסתדר לי טוב. אתם רואים, יש לי פה חדשקון. בגדול, מה שאמורים לעשות זה לקחת מברשת לצלליות, שרגע, שנייה. אני אמורה לקחת צללית לגבות ומברשת צלליות פשוטה, זה הקריסווז, ופשוט לעבור על כל האזור הזה. אני משתמשת בצללית של סיגמה לגבות. אני חושבת שזה כאילו אולי לא מספיק פיגמנטי. זה לא נראה לי הולך לעבוד, כי כאילו זה לא ממש נתפס. יש לי רעיון יותר טוב. יש לי רעיון יותר טוב. דן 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 דן. נשבעת שלא תכננתי לעשות את זה, אבל בפלטה שלי יש האמת כמה צלליות ממש טובות לגבות. כל הצלליות כאן ממש מעולות לגבות. אז אנחנו ניקח קצת מזה, ואו, אתם רואים איך זה נתפס כבר הרבה יותר טוב? יאפ, פשוט ממלאים ככה טוב טוב את כל האזור הזה. או, זה כבר נראה קצת יותר נורמלי, אבל עדיין לא מרגיש לי הולך לעשות את העבודה, אבל נגיד. אני אמורה ממש ממש כאילו להגזים, לא לחשוב, לא לחשב, איפה, פשוט go to town. ועכשיו זה אמור להיות הדבר הכי פשוט ביקום. אמורים לקחת פשוט מגבון להסרת איפור, ועם האצבע פשוט לחדד את הצורה ואת הזווית של הגבה שאת רוצה, אבל זה כאילו נראה לי ממש קשה לעשות את זה. What the heck? אוקיי, בוא נמשיך, בוא נמשיך. אני לא מאבדת עדיין תקווה. אאו, זה קצת כואב אפילו. אבל תראו איזה דיפ בגבה זה עושה. למה ניסיתי את זה? זה כזה רעיון לא טוב. אולי אם יש לכם גבה שהיא בזווית נכונה, אז אולי זה יעבוד. אבל הגבה שלי לא, ובגלל זה אני מציירת אותה קצת. זה גם מאוד קשה לעשות משהו מדויק ככה עם האצבע. אוי, זה ממש, זה מזעזע. אפשר ממש לראות את ההבדל בין הצללית והגבה, זה פשוט לא... לא, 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 לא. מה שזה כן עושה זה שזה ממלא לי נורא מהר את, הגבות, אבל אם אני רוצה לעשות צורה יפה, אז לא. זה לא... לא. כאילו, אני כן יכולה לגרום לזה עכשיו לעבוד, אם להמשיך לחדד את זה, אבל להגיד שזה שינה לי את החיים? לא. אני מעדיפה לקחת את העיפרון שלי ופשוט לצייר כמו שאני רוצה ואוהבת. אוקיי, אני הולכת להגיד שזה פייל. זה מה שנקרא, מה שאתם רואים באינסטגרם לא תמיד עובד. טוב, בכל זאת, אנחנו ניסינו היום משהו חדש ואחר. אם יצא לכם לנסות את ההאק הזה וזה כן עבד בשבילכם, אני אשמח לדעת למטה בתגובות. אני יכולה להבין איך יש אנשים שזה עובד בשבילם. כאילו, אנשים שלא צריכים, נגיד, למלא כאן חוסרים, זה הגיוני. אבל אם את צריכה ממש למלא חוסר וחוסר וכאלה,
אז no. You can make it work, אבל זה כמו עם כל דבר. כל דבר אפשר לגרום לזה לעבוד, אבל אני לא רוצה להתאמץ יותר מדי. בעיניי הרבה יותר פשוט לעשות את האיפור, ואז עם עיפרון או עם קצת שללית, למלא את הגבות, לעשות את הצורה שאת אוהבת, ובום, יאללה ביי. זה יהיה הכל להפעם, תחזיקו מעמד עם הקורונות, אוהבת את כולכם. ביי!